ברוכים הבאים לשיעור על מזמור קא' עד קו', זאת היחידה שמתארת את חזרת מלכות בית דוד ליושנה. המלך מתחדש, המלכות שלו מתחדשת, איתו בקא', קב', ירושלים מתחדשת כעיר בירה לשבי ציון ולעולם כולו, קג', קד', תיאור של בריאת העולם, תיקון העולם ומסרים לעם ישראל, ההיסטוריה שלהם, קה', קו', לפי הרקע שלהם לקראת שיבת ציון. זה מבנה מאוד מאוד מעניין ומיוחד, בנוי לתלפיות, והוא החלק השני של הספר הרביעי. נראה עכשיו איך הדברים משתלבים בתוך הספר הרביעי. כידוע, הספר הרביעי, 17 מזמורים, פותח בתפילה למשה איש האלוהים במזמור צדי. במזמור פייטט מתואר חורבן, מלכות בית דוד, וכאילו אין דוד יותר, וזה נגמר עם הרס, עם שמת, עם חורבן וגלות. ומזמור צדי, משה מתפלל בכל צרה שלא תבוא על עם ישראל, והוא מנסה להחזיר את האמונה ואת הבסיס האמוני של תורת משה, של תורת ישראל, לעם ישראל. חז"ל כבר אמרו במדרש, 11 מזמורים אמר משה כנגד 11 שבטים. פותח בתפילה למשה איש האלוהים, וכל המזמורים אחר כך הם בלי כותרת. הם כאילו לדור יתום, מזמורים יתומים בלי ייחוס לדוד, לבני קורח או לאסף וכדומה. עד מזמור קא', ששם שוב חוזר לדוד, בקב' תפילה לעני ובקג' לדוד. דהיינו, יש בספר השני, והמדרש אומר, אמר רבי יהושע בן לוי, עד כאן שמעתי 11 מזמורים, מכאן ואילך את חושב לעצמך, או גרסה אחרת במדרש, מכאן ואילך שב ופשור לעצמך. ואני רוצה עכשיו להסביר איך הספר הרביעי, לפי אותו מפתח שהמדרש נותן לנו, לפי פשוטו של מקרא, הכותרות מצדי עד קוף זה למשה, פותח עם התפילה שלו ומתאר את יסודות האמונה, את תורת ישראל ואת מלכות השם בחלק הראשון מצדי עד קוף. ראינו שהמזמורים צדי א' עד קוף, המזמורים של קבלת שבת, מתארים את מלכות השם לעם ישראל ולעולם כולו. זאת אם כן היחידה הראשונה של הספר הרביעי, 11 מזמורים של משה. מה קורה בהמשך? יש 6 מזמורים שפותחים עם לדוד. ובאמצע יש תפילה לעני, שהוא מוקף ממזמור קא' וקג' לדוד, ובאמצע תפילה לדוד. יש מעין הקבלה בין תפילה למשה בהתחלה, החלק הראשון של הספר, ולדוד, ותפילה לדוד בחלק השני, מקא' עד סוף הספר. ללמדנו, מה המסר? הדבר בא ללמדנו, הרעיון של תורת ישראל, הלכה למשה מסיני כביכול, הוא עכשיו מיושם על ידי דוד. משה דיבר על יסודות האמונה, על מלכות השם בעולם, ודוד אומר, אני מרים את הכפפה, אני בא ליישם את זה. זה לא דוד של ספר שמואל בהתחלה, זה דוד האגדי, שנאמר בספר הושע, וביקשו את השם אלוהם ואת דוד מלכם. הדוד העתידי שאמור להתחדש, שהם עתידים להתחדש כמותה, כמו ירח, כמו הבריאה, ככה מלכות בית דוד, עטרה חוזרת ליושנה. וזה אם כן המבנה של הספר הרביעי כולו. ונזכור, יש לו מסגרת חיצונית. המסגרת החיצונית שלו בפייטט, המזמור לפני הספר הרביעי, ומזמור קז, המזמור מיד אחרי הספר הרביעי, פתיחת הספר החמישי, מתאר את חורבן מלכות בית דוד, פייטט, ואת חידוש מלכות בית דוד בימי שיבת ציון בקז. פייטט פותח במילים חסדי השם עולם אשירה, וקז חותם במילים מחכם וישמור אלה ויתבוננו חסדי השם. המילה חסדי השם מופיע בספר תהילים פעמיים בלבד בשני המקומות האלה, כדי ליצור מסגרת חיצונית. בפייטט הזיכרון של מלכות בית דוד, שזה חסד גדול לעם ישראל, ובקז ההתחדשות בימי שיבת ציון, שזה חסד גדול, עליו צריכים לשמור מחכם וישמור אלה ויתבוננו חסדי השם.
זו המסגרת החיצונית. ויש גם מסגרת פנימית. משה מתפלל לאור החורבן, והינחם על עבדיך, סבאנו בבוקר חסדיך, במזמור צדי, פסוק י' ג'. הינחם וחסדיך כשילוב מופיע בתחילת הספר הרביעי ובסופו. בסופו מתואר הרקע של עם ישראל, ויזכור להם בריתו וינחם כרוב חסדיו, במזמור קובב פסוק מ"ה. זה הסיפור של עם ישראל, שהשם זכר את הברית והינחם וינחם כרוב חסדיו. השילוב להינחם וחסד מופיע פעמיים בספר תהילים בלבד, תחילת הספר הרביעי ובסופו. מה שמשה מתפלל מתואר בסוף הספר הרביעי כעובדה היסטורית, שעם העובדה ההיסטורית עם ישראל מקבל את הייעוד שלו גם לעתיד. אם זאת המסגרת, אם זאת המסגרת של הספר, חיצונית ופנימית, הרי נוכל להגיד שהספר השלישי חתם במלכות בית דוד וחורבנה, ולאורך הספר הרביעי אנחנו שומעים על שיקום עם ישראל מהחורבן, על פי תורת משה, הלכה למשה מסיני, קריאה לתשובה, השם שומר עלינו, ישירה בבית השם עם צדיקים אחרים, במזמור שיר ליום השבת, שהעולם חזר לתיקונו, עם תיקון העולם, קבלת מלכות השם של עם ישראל וכל העולם כולו, ובחלק השני, תהילת השם על פי תורתו של דוד המלך מקוף א', עם עם חדש, בריאה חדשה ועם חדש, וכל העם אומר אמן, הללויה. זה הרצף בגדול של הספר הרביעי. אבל נראה עכשיו דברים קצת יותר עדינים עדיין במבט על של הספר כולו ושל היחידה קוף א' עד קוף ו'. בחלק הראשון, תורת משה, מתואר מה אנחנו מתפללים מהשם. וכך נאמר בצד ד', נאמר השם וברעתם יצמיתם, יצמיתם השם אלוקינו. יתאמרו כל פועלי אבן, מי יתייצב לי עם פועלי אבן, זה צד ד'. בדיוק לפני התיאור של היחידה על מלכות השם מצד ה' עד ק'. מיד אחר היחידה הזאת, בקוף א', מופיע דוד. ודוד משתמש באותם ניסוחים של צד ד', שהם ייחודים, מלושני בסת הרעהו אותו עצמית, לבקרים עצמית כל רשעי ארץ, להחריט מאיר השם כל פועלי אבן. המושג להצמית, יצמיתם יצמיתם בצד ד' ובקוף א', עצמית עצמית פעמיים, עם כל פועלי אבן, מופיע בספר תהילים ביחד רק בשני המזמורים האלה, עם הבדל משמעותי מאוד מאוד. מה שבהתחלה נאמר על השם, בתפילה להשם, שהשם יצמיתם, יצמיתם השם אלוקינו, מיד אחרי תיאור מלכות השם, דוד שומע את הרעיון הגדול, הלכה למשה מסיני, אבל משה כבר איננו, והוא כצאצא לבית דוד, רוצה להחזיר את מלכות בית דוד למקומה, ורוצה להחזיר את המלכות למקומה, ולהצמית כל רשעי הארץ, לפי המודל של השם, המודל של מלך בשר ודם, גם הוא רוצה לתקן ולהחריט מאיר השם כל פועלי אבן. יש אם כן פה השלמה מאוד יפה, החזון של משה רבינו, הלכה למשה מסיני, המורשת הגדולה, דילאילה, ודוד המלך מקשים את המלכות הזאת, דילטטה. אם המלכות במזמורי מלכות השם מתוארת כרעיון אלוהי ונבואי ומשיחי, הרי בחלק השני דוד הולך ליישם את זה. או צאצאי דוד שהולכים בדרכו של דוד הולכים ליישם את זה. וזה הרעיון של הספר הרביעי כולו, עם הרבה מקבילות והרבה הוכחות טקסטואליות. הספר, היחידה של קוף א' עד קוף ב', עד קוף ו', מתחלקת בצורה מאוד יפה לשלושה זוגות של שני מזמורים. קוף א', קוף ב', קוף ג', קוף ד', כפי שנראה עוד מעט, וקוף ה', קוף ו', למעשה עד למזמור קוף ז', בתחילת הספר הרביעי, והכותרות מאוד מאחדות ביניהם. כפי שעוד מעט נראה. הספר הרביעי פותח בתפילה למשה במזמור צדי. וכאילו המקביל שלו זה תפילה של דוד ממזמור קוף א', קוף ב',
קוף ג' לדוד, תפילה לעני לדוד. נראה בשיעור על מזמור קוף ב' שהניסוח, הניסוחים של מזמור קוף ב' מאוד מאוד דומים למזמור צעדים. ונראה שם, אני כבר אקדים קצת, שהרעיון של משה רבנו שמתפלל על עם ישראל השבור בזמן צרה, בזמן חטאים, בזמן משבר אחרי חורבן מלכות בית דוד פייטט, ומשה מתפלל באדם, כפי שגם המדרש אומר, השם עבר בהר סיני לפני משה ויבוא השם על פניו, אלמלא כתוב אי אפשר לאומרו, שהקדוש ברוך הוא התעטף בתלית והראה למשה סדר תפילה, כך תתפלל בזמן צרה. זה בדיוק מה שקורה בספר הרביעי. משה מופיע כמי שמתפלל ומחזיר את עם ישראל למקורות התורניות שלו, הלכה למשה מסיני. במזמור קוף ב' אנחנו מיישמים את זה, כצאצאי מלכות בית דוד לומדים את זה. וכשם שמשה תפילה למשה איש האלוהים, ככה גם יש אצל דוד תפילה לעני, דוד העני הפשוט שרוצה להחזיר את מלכות ישראל אחרי החורבן, מיישם את זה. ושני המזמורים האלה מתכתבים זה עם זה ומוסיפים, וקוף ב' מוסיף על מזמור צלת, על מזמור צדי, כפי שנראה בשיעור על מזמור קוף ב'. אם מזמור, אם החלק הראשון סיים בחזון הנפלא המשיחי של הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה וקריאה לכל אומות העולם, בואו לירושלים, לשעריו, לחצרותיו, במזמור קוף, הרי, וזה סוף היחידה על משה רבינו, הרי מזמור קוף א' פותח עם תפילתו של דוד על עיר השם, ובקוף ב' עיר השם היא תהיה המקום בהיקבץ עמים יחדיו וממלכות לעבוד את השם. הרעיון של מלכות השם בעולם, כפי שמשה חידש, השם ימלוך לעולם ועד, מיושם ומתגשם בעתיד של דוד המלך על ידי כך שירושלים נבנית על יסודות המוסר, קוף א', וכל העמים באים לירושלים וממלכות לעבוד את השם. מלכות השם מתבטאת בכך שהממלכות באות לעבוד את השם. בקוף עבדו את השם בשמחה, בקוף ב' לעבוד וממלכות, בהיקבץ עמים יחדיו, וממלכות לעבוד את השם. וככה נוצר, על ידי כל המקבילות הקטנות האלה, נוצר סיפור ונרטיב עוצמתי ביותר של הספר הרביעי. נתייחס פה בכמה מילים ליחידה שכפי שהגדרנו אותה, מקוף א' עד קוף ו', שני הזוגות האלה, וראינו ששני החלקים הראשונים, שני המזמורים הראשונים, מדברים על עיר השם בעיני דוד המלך ועיר השם בעיני עם ישראל והעמים כולם. קוף א' וקוף ב' כפי שנראה. קוף ג' הוא פותח עוד פעם לדוד, אבל יש לו פתיחה, פתיחה וחתימה כמו קוף ד', ברכי נפשי את השם בהתחלה ובסוף. בשני המזמורים האלה, ועל ידי כך יש אפיון מובהק לזוג קוף ג' וקוף ד'. כנ"ל, קוף ה' וקוף ו' ממשיכים את הרעיון שנאמר בסוף קוף ד', ברכי נפשי את השם בהתחלה ובסוף, וגם הללויה בסוף קוף ד', וקוף ה' ממשיך עם הודו לשם, קראו בשמו, הללויה בסוף, כמו קוף ד', וקוף ו' פותח בהללויה, הודו לשם כי טוב כי עולם חסדו, ואמר כל העם אמן, הללויה. הללויה בשלושת המזמורים, בשני המזמורים האלה שכבר בהשפעת קוף ד', והסימנים של עריכה מובהקים פה מאוד לארגן את ששת המזמורים האלה לשלושה זוגות שמקוף א' קוף ב', קוף ג' קוף ד', קוף ה' קוף ו'. והרעיון שלהם בהתחלה ירושלים ומלכות דוד, בריאת העולם, ועם בריאת העולם עם ישראל איכשהו משתלב בעולם הזה. המקבילות שמחברות ביניהם הן בולטות, הן מופיעים בשיעורים הבאים כפי שנראה שם. למשל, סוף קוף ד' חותם בכך על תיאור הבריאה הנפלא, אשיר על השם בחיי, אזמרה לאלוהי בעודי,
יערב עליו שיחי, אנוכי אשמח בהשם. ומה הוא רוצה לעשות? הוא רוצה להשמיד את הרשעים, יתמו חטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם, סוף קופי, והוא רואה את הבריאה כולה, אבל צריכים לתקן אותה, וצריכים להלל את הבורא בתוך הבריאה. אותם מילים בסוף קוף ד' השירה אז אמרה, שיחי אשמח, מופיעים מיד בתחילת מזמור קוף ה'. מזמור קוף ה' פותח, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי השם. באותו רצף מופיעה המילה, באותו רצף יש את המילים, השירה הזמרה שיחי אשמח, במזמור קופי, שירו זמרו שיחו, ישמח לב מבקשי השם. ללמדנו, החוויה של הבריאה, שבגללה אנחנו מהללים את השם, היא גם שעם ישראל צריך להשתלב בתוך הבריאה ולהבין את הייעוד של עם ישראל לקראת שיבת ציון, ונפרט את הדברים האלה לאורך המזמורים הבאים מקוף א' עד קוף ו'.